הסיפור על התמונה הזאת, שתפוח לא יודע שעוד מעט הוא יהיה רסק. הוא עוד מחייך. זה רישום שעשיתי כשהייתי שש או שבע. וזה רישום ראשון. זה מוקיון שלי ראשון, אבל אין לו שפיץ. וזה חשמלית. ופה אני עשיתי רכבת, ודמיון שלי היה בן אדם שנפל בין הגלגלים. ופה עומדת אשתו עם בת שלה. וכתבתי ביידיש, ווס וליכטון, מה אני עושה עכשיו? טרגדיה. ולמשל שציירתי קיר, הרבה פעמים שמתי הרשום הזה, פה יש רשום הזה. פעם מישהו רצה לקנות תמונה עם הרשום הזה, היא אמרה לי, אולי אתה יכול למחוק את הרשום. תמיד ילדים מציירים, ואני המשכתי, זה הכל. לא, אני עברתי בבית חרושת וזה, מה שלא רציתי, אבל תמיד ציירתי. אגודת הצעירים לא רצו לתת לי תערוכה, אמרתי את זה, מפני שציור שלי זה גלותי. ורובין עזר לי, והיה תערוכה בגלריה קץ, והיה יוצא מן הכלל. מכרו תמונות, וככה התחלתי. כשמוכרים תמונות, זה אתה נכנס למקום ש... זה נורא חשוב בשביל צייר. כשנכנסתי לרחוב בילו, כל השכנים, אנחנו באנו מצפת עם קנים לציור, עם כל מיני שמטס, שהם חשבו שזה שמטס. אז הם לקחו כל הילדים הביתה, ומשוגעים באו, הם לא ידעו מה זה. אבל לאט לאט התחיל חברות עם כל השכנים. Look, you see these angels? המלאכים האלה באים מאוניות בחיפה. בחיפה, על החוף ים, יש אוניות שכבר לא משתמשים בהן. הם עומדים ככה, they were pleasure boats once. מעץ של אוניות האלה זה נופל, ומזה אני עושה מלאכים. את רואה את הנעליים? נו, זה אני מצאתי ברחוב בילו. על הקיר זה עומד נעל כזה. אני מסתכל, נעל כזה, איפה שני, אין. טוב, נכנסתי לסטודיו, אני יוצא, לחפש אולי יש נעל שני, לא, הנעל הזה כבר נעלם. כנראה שמישהו עשה לי טריקים, מישהו שמכיר אותי בשכונה. אני חשבתי, מה יהיה? עכשיו הנעל היה בראש. ביום שני, אני מוצא אותו עוד פעם, עומד. אז לקחתי אותו מהר לסטודיו וציירתי את הרוחה של נעל.
ככה אצלי כל התמונות יש איזה סיפור.